ברוכים הבאים, שבוע טוב. אנחנו נמצאים עכשיו לא רק בראש חודש, אלא בעצם בראש השנה, שהרי יש ראש השנה של תשרי ויש ראש השנה של ניסן. ראש השנה של תשרי, רבי אליעזר התנא אומר, הוא ראש השנה, והוא מוכיח את זה מפני שכתוב בתורה בבריאת העולם שהשם עשה עץ פרי, אז הוא עושה פרי, אז הפירות על העצים מתי שהשם ברא את העולם. אבל רבי יהושע אומר, לא, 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 זה מה שהוא ביקש, אבל מה שהיה, היה עץ עושה פרי, אבל בבריאת העולם העץ רק היה בפוטנציאל לעשות פרי, אבל עדיין לא היה פרי על העץ. ולכן רבי אליעזר, לא, ראש השנה הוא עכשיו בראש חודש ניסן. רבי אליעזר, כידוע, סבור שהמציאות שלנו היא משקפת משהו עליון, תורה בשמיים היא, אומר רבי אליעזר. כשאנחנו מגיעים לעולם, אז הכל כבר קיים. עלינו רק להטביע עליו חותם. האדם שהוא חי, הוא חי במלאות של אוסף של אירועים. מגיע ראש השנה של תשרי, ובמעשה תשובה יכול להפוך את הכל במבט אחר על החיים. זה ראש השנה של תשרי. אבל, אומר רבי יהושע, ראש השנה, זה לא נקרא ראש השנה, זה נקרא אדם בתשובתו. ראש השנה באמת זה מתי שיש רק פוטנציאל, יש רק את העץ שיכול לעשות פרי אבל עדיין לא עשה. יש, כמו שהוא מביא, שהעיזים והכבשים הולכים ומזדווגים בשדה, האביב הגיע והרצון והעוצמות הם להתחיל דבר חדש. זה ראש השנה של ניסן, זה ראש השנה שאנחנו נמצאים בו כעת, ראש השנה שיש בו רק תעצומות של חיוניות שעדיין לא באו לידי ביטוי, ראש השנה של עץ עושה פרי ועל הפרי עדיין לא שם, מפני שעדיין לא יצרנו את חיינו. זה הזמן ממש להשיל נעליים, להרגיש את הרצפה, את האדמה, מפני שכמו שמשה רבנו עשה כאשר היה ליד הסנה, השיל את נעליו בציווי האל, שאמר לו, שאל נעליך מהר רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו, את מתקודש הוא. תחזור משה רבנו, אנחנו הולכים לצאת בניסן. תחזור משה רבנו אל ראשית ההוויה שלך. תחזור משה רבנו אל האדמה אשר הולידך. תחזור משה רבנו אל החיוניות שכולנו עכשיו מוזמנים אליה. אז הנה ההזמנה באמת. אם לא להשיל את הנעליים, אז לפחות לתת לחיוניות של האדמה לזרום אליכם משם. Thank you.
מקום איתי.
המצווה הראשונה. כך נצטווינו ביום הראשון של השנה, להפגיש בין שמש וירח, במצווה שבו השם יתברך אמר, החודש הזה לכם ראש חודשים. האפשרות שיהיה מפגש כזה בין זכר ונקבה, האפשרות שיהיה מפגש בין מרחב פתוח של שמש ומסוימות של ירח, האפשרות שהחיים שלנו לא יהיו לעולם תלויים בסוג של תנודה תמידית, שבין המרחב האינסופי של היקום, ששם אנחנו יכולים כל כך לטייל, לעוף, להתפשט, כמו אדם הראשון, וחווה לפני החטא, והמסוימות שלנו בחיים האלה, כמה מאיתנו כך חשים את המתח. תן לי רק להיות במרחב. תן לי שבוע, שבועיים, חודש על חוף הים. חודש וחצי זה כבר מתחיל להיות קצת מעיק. מפני ש... איפה אני שם? אני חוזר לעצמי על המסוימות הזאת, על ה... אני בעצמי. ככה אנחנו כל הזמן נמצאים בתנודה שהיא מצד אחד קוראת לנו אל המרחבים, אבל שם מאבדים את עצמנו ומזמינה אותנו אל האני והזה, ושם אנחנו כל כך מצטמצמים שבעצם נהיים לבני תמותה, תלושים מכלל ההוויה שאנחנו כל כך חשים חלק ממנה. כל הזמן אנחנו נמצאים בתנודה הזאת, והאמת היא כשהירח אמר לשמש, הנה, איך שני מלאכים יכולים להשתמש בכתר אחד? איך? איך? והקדוש ברוך הוא אמר לירח, בסדר, אוקיי, אז תקטיני את עצמך. והירח ענתה, רגע, מפני שאמרתי דבר הגון, אני אקטין את עצמי? ומי שמכיר שם את הסיפור בגמרא, אז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, טוב, מנסה לפייס אותה, כן? טוב, גם דוד נקרא קטן, גם יעקב נקרא קטן, יש הרבה קטנים שהם בעצם מרשימים, אבל היא לא משתכנעת, כי באמת היא אמרה דבר הגון. אבל הנה הכאב, דברים הגונים כשאנחנו אומרים אותם, לפעמים הם בעצם מגלים את האמת. והאמת היא שבמסוימות שלנו אנחנו קטנים, ובגודל שלנו אנחנו ממש אינסופיים. והם יכול להיות מפגש ביניהם. מצווה ראשונה בתורה, יכול להיות מפגש ביניהם, כן, יכול להיות מפגש ביניהם. הוא נקרא מצווה, הוא נקרא חיבור של האני אל המעבר האינסופי. כן, ראש השנה של ניסן חוגג את האפשרות הזאת, כאשר כמו שרבי יהושע ציין, זה עץ עושה פרי. כאשר הדשאים עדיין לא הניבו את הפרי, כאשר הפוטנציאל נמצא שם כל כך בתעצומה, כאשר החשק לחיים כל כך גדול, שם כשאני מקשיב אל הבורא יתברך, למה אתה מזמין אותי? וער בבת אחת ש... אני אדם מצווה ממנו במסוימות שלי, שיכול לעשות את מצוותך השם מתוך רצון וחשק בעומק להיות את עצמי. עכשיו אני פוגש אותך בליבי בתעצומות חיי,
בחשק אליך.
בתוך התווך הזה שבו אנחנו חיים, שם אנחנו מסוגלים באמת לפגוש את האפשרויות של החיים מחדש, כמו שהלילה בעזרת השם אנחנו נפגוש ונתחבר לכוחות החדשים שממש זורמים עכשיו לתוך העולם באופן כזה שוואו, אם אנחנו נשאר מחוברים אל אותה אדמה המצמיחה את העץ עושה פרי, אז אנחנו נזכה כולנו לאפשרות אחרת של איך יהיו המשך הימים שלנו. כי באמת, באמת אנחנו נמצאים עכשיו ברגעים שבו השמש והירח נפגשים, נמצאים ברגעים שבו השמש עם כל המלוא והמרחב משפיע אור אל המסוימות המדויקת של הירח. והכוחות האלה שמרשים לנו, מאפשרים לנו עכשיו להיוולד, הם לא אותם כוחות של תשרי, שכבר עברנו חיים, הגענו לזקנה, חג האסיף הולך להאסף אל עמיו. זה נפלא מאוד, אבל היא לא התחלה חדשה במובן החיוני, הילדי, הצעיר של הלילה הזה, הוא סוג של התחלה חדשה שבה האדם פתאום מטביע חותם אחר על מכלול החיים שהיו לו עד עכשיו. בסדר, זה רבי אליעזר, כי רבי אליעזר באמת תמיד הוא בא מלמעלה, הוא מסתכל על מה שיש, הוא מעצב אותו. אבל רבי יהושע תמיד מתחיל מלמטה, בשעשועים של החיים האלה, לא באליעזר שהעליון עוזר וקובע. אז אם כן, ההזמנה כעת בעבודה שלנו היא לאפשר לעצמנו את הכוחות האלה לזרום בתוכנו ולהוליד משהו חדש. אבל לפני שניכנס לשם, אנחנו נכין את עצמנו דרך עוד משהו שקרה ביום הזה, משהו ממש אחד מהאירועים הכי יפים בעיניי בכל התנ״ך, הוא מה שהשם יתברך אמר למשה ואהרון, דברו אל בני ישראל ואמור להם. הפסוק הבא, אחרי שהוא אמר להם, החודש הזה לכם ראש חודשים, ואומר השם לשניהם, דברו אל בני ישראל. אומר אהרון, רגע, אבל תמיד אתה מדבר עם משה, למה אתה עכשיו מדבר איתנו ביחד? הרי זה ידוע בהלכה, תרי קלה לא משתמה, שני קולות אי אפשר לשמוע אותם. איך ישמעו אותנו, איך יבינו מה אנחנו מדברים? איך אנחנו נבין אותך אם בעצם אנחנו קולטים אותך בשתי זוויות אחרות? רשי על המקום מביא את הפתרון. רש"י אומר שכל אחד פנה לחברו, משה לאהרון, אמר לו, אהרון, למדני. אהרון פנה למשה, אמר לו, משה, למדני. משה חזר לאהרון, אמר לו, למדני. אהרון חזר למשה, אמר לו, למדני, עד שהכל יצא מבין שניהם, עד שהכל יוצא מבין השמש והירח, עד שהכל יוצא מבין האדם לבוראו, עד שהכל יוצא מבין שני הכרובים, הלילה הזה, הכל הזה יכול לצאת. אם נלמד את הסוד של למדני. אז אני רוצה להזמין אתכם לעבודה ביחד. עבודה, כן, בעיניים פקוחות או בעיניים עצומות. אבל עבודה. עבודה שבה אתם מתבקשים פשוט לשחרר ציפיות. לתת לה ניגון ללוות אתכם אל תוך הגן, הגן שבו אדם וחווה היו לפני החטא.
וכל אחד עוד ידע לומר למדני לפני ההצטמצמות לתוך הגבולות וההפרד. בלילה הזה אנחנו נהיה מוארים אותו אור קדמון שקיים שם. והנה ההזמנה, אפשר לומר אפילו האתגר. תבחרו מישהו שאיתו אתה רוצה לקיים קשר של למדני. תבחרו מישהו שאולי האזור הזה נסתם ומחכה לאותה פתיחות ונוכחות שיכולה להגיד למדני. ובמקום הזה שנלווה אתכם אליו, אפשר גם לגלות את הלמדני הזה וככל שמשתמע מבין שניכם. מישהו בחיים שחסר אולי הערוץ הזה, מישהו בחיים שמחכה להזמנה הזאת למדני. זה הזמן, זה ראש השנה לזה. אז תעצמו עיניים וקודם נעשה שהייה בתוך המקום, ולאט לאט תרפו את הכתפיים, הכתפיים שטובעות כל הזמן, תכף ומיד אותיות כתפיים, כן, הן מתוחות בגלל זה, שחררו שם. תנשמו פנימה נשימה עמוקה והיו במקום. תזמין אותו דמות, כן, אותו אדם איתו אתם מבקשים לפתוח את הערוץ הזה. כן, אפשר על ידי ממש פשוט לדמיין שהוא, הנה הוא מתקרב אליך, או גם נשאר רחוק ואתה שולח אליו אותה בקשה. זה מועיל גם להזכיר את השם שלו. אפשר לשים את היד על הלב כדי לעורר את האזור שבו האהבה שוכן, לאפשר לאור של הלב להאיר כאילו שיש נר שם שדולק ומפיץ אור אל אותו אדם אליו אתם משתוקקים לפתוח אליו את המסלול, את הפתח.
להופיע, לחיבור להתרחש. האביב הגיע, הפתח נפתח. עכשיו שניכם תביטו כלפי מעלה, עיניים מורמות אל על. לתת לו עליון הופיע, לתת לו עליון להשפיע, לתת לאהבה.
כשאני יודע שאנחנו ביחד, מה אני מרגיש? אני מרגיש. וכשאני מרגיש את היחד הזה, אז אני יודע. וכשאני מרגיש ויודע את החיבור, תפילתי היא זה הזמן להתפלל אותה תפילה, להקשיב מתוך קשב אל הקול שמופיע ולתת לו להתבטא בשפתיים. ותוך כדי שמתפללים ונותנים לתפילה הזאת להופיע ללימוד החדש, להיאמר, גם להקשיב איזה לימוד חדש מופיע כאן. שלא ידענו עד עכשיו על מה שיכול להיות לשנינו בחיים. איזו אמירה מגיעה אליי שמלמדת אותי באיזה לידה חדשה אני הולך לזכות לה. I don't remember.
קצת מהאזורים היותר אביביים. כן. אוקיי, בסדר. אנחנו... כן, כן. באמת, אחד מהכוחות שיש לנו בימים האלה, הוא, כמו שחזל מתארים לנו את האפשרות לראות את עצמנו, שחייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. וככל שאנחנו מסוגלים להתרומם ולעלות למקום
ששם אנחנו פוגשים את היכולות של הראייה מבחוץ על עצמנו, כך אנחנו מסוגלים למשוך את עצמנו אל היכולות החדשות שמחכות לנו. כי מצד אחד אכן רבי יהושע מלמד אותנו שזה הזמן של הזרימה מלמטה, אבל הוא גם הזמן של המשיכה מלמעלה. ואותו שמש וירח שהגיעו למציאות שבה אנחנו חיים, שאנחנו לא מוצאים את החיבור שבין אותו מרחב שקיים לנו לבין המסוימות של חיינו, התבטא בכך שהירח אמרה, שני מלאכים לא יכולים להשתמש בכתר אחד. אבל האמת היא באמת נכון ששני מלאכים לא יכולים להשתמש בכתר אחד. אותו אדם שעכשיו פתחתם ערוץ תקשורת, ובעזרת השם תראו את זה בימים הקרובים, איך שהערוץ הזה נפתח, ולידה חדשה יכולה להתממש, והיכולות שלכם הולכות להופיע מחדש מהחיוניות הראשונית של חודש ניסן. כך גם אנחנו חייבים, חייבים, לענות בעצמנו לשאלה, האם אכן שני מלאכים יכולים להשתמש בכתר אחד? והתשובה היא שלא יכולים להשתמש בכתר אחד, אבל יכולים להתחבר בכתר אחד? יכולים להתאחד בכתר אחד? יכולים לומר בכתר למדני, למדני? יכולים לתת להופיע שם משהו שהוא פלא מעבר למה ששיערו בעצמם? יכולים אכן, אם לא באים להשתמש בשני שיהפך לעצמו כלי, אם לא באים כדי לכבוש את השני שיהפך לשימושו, אלא באמת שם פשוט כתר יתנו לך, אדוני, מלאכי, קבוצי מעלה, עמך ישראל.
מה שאנחנו נאמר בליל הסדר, איך שכמה שמנסים לחלות אותנו, שכמה מנסים לקחת מאיתנו את הניצוץ הזה, לא יוכלו לנו. כל דור ודור, כן, כל דור ודור, קמים עלינו, חלותינו, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. לחלותנו, והקדוש ברוך הוא.
שלמדנו. ככה הוא מחכה לנו לפנות אליו, לומר למדני. אוקיי. אבל גם אנחנו מחכים לו לומר לנו למדני. הוא אומר את זה כל הזמן. התפילות שלנו, החיבור שאנחנו מפנים אליו, ומה שמתחדש לנו בחיים ושולחים את זה אליו, להפגיש את עצמנו איתו. זה ממש כמו חתונה שמתרחשת בכל עת. כמו שבהגדה כתוב שהשם ראה אותנו כנערה יפה, רבבה, מחכה לגילוי של האהבה שלו אלינו ושלנו אליו. והמילה חלום היא בעצם המילה שמלווה את היכולת לחולל דבר מעבר לכל מה שאנחנו העלינו בדעתנו. שיר המעלות בשוב אדוני את שיבת ציון היינו ככל מי קצת עידוד.
תודה. בואו נתחבר, אני יודע שזה מאוחר, אבל זה דווקא זמן טוב, לפני שניפרד, לחגוג את החיבור הזה המיוחד של שמש, ירח, אדם ובוראו, זכר ונקבה, המרחב והמסוימות. בואו נעשה עכשיו חתונה. שנה טובה, חג שמח.